שולח מורנו לרבנו מלך המשיח לעולם ועד. מה שאני רוצה לספר על השלט הזה, שהשלט הזה נותן הרבה, הרבה במקום הזה, הרבה אור לחבר'ה האלה פה, בחנויות שעומדים מאחורינו, לשכנים פה, שאנחנו רואים את הרבי כל היום, מסתכל עלינו, מברך אותנו, עושה לנו שלום. החבר'ה פה לא פותחים את החנויות עד שהם לא רואים את התמונה של הרבי, אומר להם שלום בבוקר, והם מרגישים עם זה הכי טוב למשך כל היום. אני רוצה לספר סיפור אישי שלי לגבי הסבא שלי, זכר צדיק לברכה, הרב יהודה שטרית, שהיה הרב של עפולה והצפון. היה בית מרוקאי לכל דבר, ומחכמי מרוקו הייתי בא אליו הבית בתור ילד. זה היה בשנת לפחות 1970, משהו כזה, 1970, כן, 71. הייתי בן 6 או 7. ואז אני זוכר שאני, מורה סקרן אותי למה כל התמונות של הרבנים שנמצאים על הקיר זה תמונות של בבא סאלי וכל חכמי מרוקו ובאמצע היה התמונה של הרבי. ותמיד סקרן אותי ואמרתי אני אשאל אותו למה התמונה של הרבי נמצאת שם, וזה מה ששאלתי אותו. התשובה שקיבלתי ממנו הייתה שלוש תנועות שהוא עשה לי, הוא אמר לי בצורה כזאת, שקט, תסתכל טוב, יש אומרים שהוא לעתיד לבוא. וזהו, בזה זה נגמר. הוא לא רצה להוסיף לי על זה שום מילה, וככה נשאר בי מאז ומתמיד שמלך המשיח לעתיד לבוא. אחי אדוננו. אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד.